אומרת הגמרא הקדושה, פעם אחת שמע אלעזר בן דורדיה שיש איזה אחת זונה שיושבת בסוף 7 ימים, 7 נערות, ולוקחת סכום כסף גדול בשביל מי שרוצה לשכב איתה, והיא הייתה יפה מאוד. הוא טעם כביכול מכל החטאים, מכל העבירות, מכל הנשים, הוא אמר, זאת אני רוצה להגיע אליה. הלך אלעזר בן דורדיה, חצה 7 ימים, חצה 7 נערות, הגיע אליה. אומרת הגמרא, הוא שילם לה מה שצריך לשלם לה בשביל לשכב איתה, וכאשר הם התפשטו ובאו לחתו אלעזר בן דורדיה עם אותה גויה, עם אותה זונה, הוא בא לחתו איתה, ואז אומרת הגמרא הקדושה, פתאום הוא הפיח. בזמן ההפכה, אמרה לו אותה זונה, אותה גויה, לאלעזר בן דורדיה, תדע, כשם שההפכה הזאת שיצא מגופך ולא תחזור כי זה אוויר שיצא לך מהגוף, אין לזה תקנה כביכול לחזור לגוף שלך, כך אתה אלעזר בן דורדיה, אין לך תקנה ואתה לא יכול לחזור בתשובה. אומרת הגמרא הקדושה, נכנסו דבריה של אותה גויה, אותה זונה, בליבו של רבי אלעזר, של אלעזר בן דורדיה, כמו ארס של הכנאי, כמו נחש, שכביכול בא ונכנס בדם של האדם, ולכן זה הורג אותו, כך נכנסו דבריה של אותה זונה, בליבו של אלעזר בן דורדיה, כארס של הכנאי. מיד אומרת הגמרא, נכנע לו היצר הרע של אלעזר בן דורדיה, פרש, לא עשה את העבירה ועזב אותה. אומרת הגמרא הקדושה, הלך אלעזר בן דורדיה והתחיל לפקוד ולהתחנן לשמש ולירח, תתפללו עליי שאזכה לחזור בתשובה. אמרו לו, עד שנתפלל עליך תתפלל עלינו. הלך לערים, הלך לכל דבר שיש בעולם, ראה שאף אחד כביכול לא עוננו ואף אחד לא משתף איתו פעולה. אמר אלעזר בן דורדיה, אין הדבר תלוי אלא בי, כמו שאומר הלל הזקן, אם אין אני לי מי לי. מה עשה? אומרת הגמרא הקדושה, אלעזר בן דורדיה ישב על הברכיים, שם את הראש בין הברכיים, והתחיל לפקוד וחזר בתשובה לאבא שבשמיים. כל כך עשה תשובה, עד כדי כך אומרת הגמרא הקדושה, שיצתה נשמתו תוך כדי שהוא בוכה עם הראש בין הרגליים, יצתה נשמתו מרוב הבכי והצער על כל החטאים והעבירות שהוא עשה קודם לחייו. באותה שעה אומרת הגמרא הקדושה, יצתה בת קול מן השמיים ואמרה, אשריך רבי אלעזר בן דורדיה, הנך מזומן לחיי העולם הבא. כך אומרת הגמרא הקדושה. אמר רבי הקדוש, יש קונה עולמו בשעה אחת ויש קונה עולמו ב-70 שנה. ולא דיין בעלי תשובה שחוזרים בתשובה ומקבלים את תשובתם, אלא שמה קוראים להם גם רבי. כך אומרת הגמרא הקדושה. זה לפי הפשט. קודם כל אנחנו רואים שמה, מה שהרמב״ם כותב בלכות תשובה, הלכה ג', אפילו אדם היה רשע כל ימיו. ואין לך רשע גדול ביותר מאדם שחוטא עם נשים. אדם שחוטא עם נשים זה הרשעות הכי גדולה ביותר. כמו שכתוב בשולחן ערוך, מרן באבן עזר בסימן כף ג', אין לך עבירה חמורה עבירה, אסור להוציא שכבת זרע לבטלה, ועוון זה חמור מכל העבירות שבתורה. מרן זה הלכה. כמו שאנחנו אומרים, מרן זה הלכה. זה לא חסידות, זה לא פלפולים, זה לא הסברים, זה לא בלבולים, זה לא כל מיני דמיונות. זה הלכה למעשה. הלכה למעשה זה העבירה הכי חמורה. אז רבי הקדוש אומר, הנה אדם עשה כל החיים שלו עבירות, זכה לחזור בתשובה. לא כל אחד יכול לחזור בתשובה. כנראה יש פה איזה משהו על פי הסוד שדרך נסביר לפי רבנו הרי הקדוש, שבאמת זה הסיבה שהוא זכה לחזור בתשובה. אבל אדם כל החיים שלו היה רשע, חזר בתשובה, התקבלה תשובתו. אבל מה רבי הקדוש בא ואומר? לא דיים שמה שקיבלו תשובתו, גם קוראים לו רבי. לכאורה, כל בן אדם שקורא את הגמרא הזאת, צריך לבוא ולשאול שאלה פשוטה. איך בן אדם כל החיים שלו היה רשע, מרושע, חוטא, עושה עבירות, בפרסיה, לא בפרסיה, ביחיד, ברבים, כל החיים שלו היה רשע, מרושע, היה חוטא עם זונות, גויות, עם הכל, השם ירחם ישמור ויציל. כל דכפין, כל מה שהיה בלדו, הולך, אוכל, שותה, כל העבירות היה חוטא. איך ייתכן שאותו אחד בא, חזר בתשובה, אוקיי, חזר בתשובה, הוא בעל תשובה, חזק וברוך, זכה לחזור בתשובה, זכה לחזור לאבא שבשמיים. אבל מי להיות רשע כל החיים עד לחזור בתשובה ולקרא בשם רבי, הרי לכאורה זה דבר שלא מובן. מאיפה הוא היה רבי? איפה? בבר, בבר מינן? מאיפה הוא קיבל את התואר רבי הזה? אדם חוזר בתשובה נקרא רבי? מה פירוש רבי? תקרא לו בעל תשובה. זה שואל רבנו הרי הקדוש בשער רוח הקודש, שאלה חזקה ביותר. רוח הפנו משיח השם את הרץ, תירוץ נפלא ביותר. אומר רבנו הרי הקדוש, תדע, אלעזר בן דורדיה, בגלגול הקודם שלו, זה היה יוחנן כהן גדול. יוחנן כהן גדול, 80 שנה שירת בכהונה, עד שבסוף ימיו, השם ירחם, נעשה צדוקי, כפר, ונהיה רשע.
אבל 80 שנה היה כהן גדול. להיות 80 שנה רצוף כהן גדול, זה מעלה גדולה ביותר, רבותיי. אבל באותו זמן שהוא היה כהן גדול, והוא שירת בכהונה ושירת בקודש בוודאי, הוא למד הרבה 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 תורה. אלעזר בן דורדיה, זה היה אותו אחד, יוחנן כהן גדול. אומר רבנו אריה הקדוש, מילה שבגלגול הקודם שלו, אלעזר בן דורדיה היה יוחנן כהן גדול, הוא כבר, הוא היה רבי, ונקרא רבי, ויותר מרבי אפילו. הוא היה כהן גדול. אדם בחיר הבריאה שבכל היקום כולו, כהן גדול שנכנס לפני ולפנים, ביום הכיפורים נכנס לקודש הקודשים. מי זה היה? יוחנן כהן גדול, שחזר בגלגול של אלעזר בן דורדיה. לכן אלעזר בן דורדיה, מה קרה לו? אלעזר בן דורדיה בא לעולם הזה שוב פעם, והשם מרחם, בגלל שבגלגול הקודם שלו הוא מת, כי יוחנן כהן גדול, והוא היה השם מרחם, רשע, מרושע, צדוקי, כופר, אפיקורס, ולכן נעצתה בת כל מן השמיים ואמרה, אשריך רבי אלעזר בן דורדיה, למה? כי מהגלגול הקודם שלו הוא כבר למד תורה. אז למה הוא בא לעולם הזה? למוד בתשובה. אבל אנחנו רואים פה רבותיי יסוד גדול ביותר לפי הארי הקדוש, זה דברים שקשה להבין אותם בפשט, זה דברים שקשה לראות אותם ברמב״ם או בכל הראשונים וגם בגמרא. זה דברים שאפשר להבין אותם רק לפי הקבלה, לפי סוד. כי בלי תורת הסוד קשה מאוד להבין את הפנימיות ואת הסוד של הדברים. איך אפשר לקרוא לבן אדם רבי כל החיים שלו היה רשע? אין לזה שום הסבר, רק על פי הארי הקדוש. על פי תורת הסוד אפשר לבוא ולהבין דברים נפלאים ונשגבים. מה אנחנו רואים? קראו לו רבי, למה? כי בגלגול הקודם שלו הוא כבר היה יוחנן כהן גדול. יוחנן כהן גדול 80 שנה שירת בכהונה. תחשבו כמה זמן זה הרבה זמן. אז מה הוא היה? קודש קודשים. מה קרה? סוף ימיו, השם ירחם ישמור ויציל, כפר וחזר בשאלה, ולא שחזר בשאלה זה כופר צדוקי. איך זה יכול להיות דבר כזה? ראינו בספר שולחן הטהור, בשם רבנו הרי הקדוש, ככה הוא מסביר, שבעצם יוחנן כהן גדול, במאכלים שהוא אכל, אחד המאכלים שהוא אכל, היה מגולגלת נשמה של רשע באותו מאכל, וידוע סביבה ונסערה מאוד. הקדוש ברוך הוא מדקדק עם הצדיקים כחוט השערה, כמו שאנחנו רואים בכל הסיפורים ביהדות, בכל ההיסטוריה, עם משה רבנו, עם יוסף הצדיק, עם כולם. הקדוש ברוך הוא מדקדק עם הצדיקים כחוט השערה. יוחנן כהן גדול הזדמנה לפניו סוג של מאכל. באותו מאכל הייתה נשמה של רשע גדול ביותר. הוא היה צריך לתקן אותו בכוונות המיוחדות שצריך למעלה לבן אדם במדרגה שלו לכוון. מה קרה? אותו נשמה של רשע במאכל נכנסה ביוחנן כהן גדול והדיחה אותו ודרדרה אותו, השם ירחם ושמור ויציל, לעשות את כל העבירות האלו. ולכן שלמה המלך אומר, כמה מוסר השכל גדול יותר יש בדבר הזה, יוחנן כהן גדול 80 שנה כהן גדול. מה קרה? אומר רבנו הארי הקדוש, כך מביא בידת הארת הקודש, אומר רבנו הארי הקדוש, הייתה נשמה שרשע מגולגלת במאכל, עשתה אותו רשע מרושע. וכך גם ראיתי בשער הליקוטים, ובכל כתבי הארי זה מופיע. הבאנו את זה בספר, הסוד שבחיים, במערכת שנקראת אכילה. זה הדבר הראשון, אכילה. למה? כי בתוך המאכלים מגולגלים נשמות של מגולגלים נשמות, יש של רשעים, יש של צדיקים, תלוי מה. אם אדם לא מכוון כראוי, מה קורה לו? השם ירחם יכול להידרדר ולהגיע לדעודה תחתונה. כך אומר רבנו הארי. פעמים רבות שאנחנו רואים שאדם כל ימיו היה עובד השם, חוזר בתשובה, עושה את רזון השם, ופתאום נעשה לרשע מרושע לאיש אחר. מאיפה זה? אומר רבנו הארי, בגלל שבאותו מאכל הייתה מגולגלת נשמה של רשע, ולכן אדם שיש לו טיפה יראת שמיים, מה יעשה? יזהר לדקדק במצוות של ברכות, לברך כמו שצריך. למה? כי באותם מאכלים הם גולגלים נשמות. יוחנן כהן גדול, מה היה לו? נשמה של רשע. אותה נשמה של רשע מה עשתה? הורידה אותו לנדודה תחתונה. וזה לא סתם רבותיי. שמואל הנביא אומר דבר חזק ביותר, שזה אמרנו את זה בשבת קודש. הקדוש ברוך הוא חשב מה חשבות לבלתי יידח ממנו נידח. האדם אין לו סבלנות לאף אחד. האדם יש לו סבלנות רק לעצמו, לסובבים אותו, לארבע עמות שלו. זה ככה האדם הוא אנוכי. אכפת לו רק מעצמו, מהסובבים אותו, מהכוכבים אליו. אבל האדם שרוצה ללכת להידבק בדרכיו של הקדוש ברוך הוא, ללכת בדרך השם, להיות אוהב השם, לדבוק בדרכיו והלכת בדרכיו, כמו שהתורה הקדושה הקדוש ברוך הוא מצווה, תלך בדרכים שלי, שזה דבר חשוב ביותר, ללכת להידבק. כן, מן דנפח, מדילי נפח. אנחנו חלק מהקדוש ברוך הוא, אנחנו חלק כלא כממן מבורא עולם. הקדוש ברוך הוא רוצה שמה? שהנשמות האלו לא יידחו חס ושלום לעולמים, אלא שיהיה להם תקנה. אומר רבנו הארי, מה התקנה שלהם?
הקדוש ברוך הוא נותן להם צ'אנס, מחזיר אותם בגלגול, שיחזרו בתשובה מה שהם חטאו בגלגול הקודם. איך תהיה התשובה? זה לא פייר אם תבוא, תהיה צדיק ישר, בלי שום יצר הרע. איך תתקן? אז מה אתה רוצה להיות מלאך? מלאך תעלה למעלה, תעלה לשמיים, זה לא התפקיד שלך בעולם הזה. התפקיד של האדם בעולם הזה, אומר הרמח"ל במסילת ישרים, לעבוד ולעמוד בניסיון. איזה ניסיון? הניסיון שהקדוש ברוך הוא נתן לך מהגלגול הקודם שלך שכבר היית חוטא. אז מה הצ'אנס בעצם, מה החסד שהשם יתברך עושה? הקדוש ברוך הוא נותן לאדם הזדמנות, אומר לו, אתה רוצה לעבור לתקן מה שחטאת? תדע לך, יהיה לך יצר הרע בדיוק כמו בגלגול הקודם שלך. וזה הקדוש ברוך הוא, אומר שמואל הנביא, חשב מחשבות לבלתי יידח ממנו נידח, נותן לנו עוד צ'אנס. הנשמה חוזרת לעולם הזה, ושוקע בקליפה כבראשונה, כמו בגלגול הקודם שלו. ויוצר לעצמו עבירות וחטאים וקליפות וטומאה, ופתאום הנשמה אומרת, זהו, נמאס כבר מכל העבירות, מכל הטומאות, מכל הסדרה אחרה. עכשיו מה קורה לו? הוא חוזר בתשובה לאבא שבע שמיים. אז אם הוא זוכה לחזור בתשובה בתחילת ימיו, כמו שאומר הרמב״ם, זה מעלה גדולה ביותר. אבל יש אדם שזוכה לחזור בתשובה רק בסוף ימיו, אם הוא זכה. אבל מה אנחנו רואים פה? יכול שבן אדם בא לעולם הזה, והוא חוטא ועושה עבירות וחטאים, לכאורה זה נשמה שפלה, זה נשמה שעבד. לפי מה שאומר רבנו ארי, תכן בגלגול הקודם שלך, היית הנשמה הקדושה ביותר. ולא סתם כותב רבנו ארי הקדוש בספר פרי עץ חיים, בספר שער הפסח, שער חג המצות. כבר ידעת כי הנשמות הקדושות ביותר זה הנשמות שהיו בדור המבול. לכאורה זה תרתי דסתרי. דור המבול זה רשעים. אין להם חלק לעולם הבא. גמרא קרתה אותם מהעולם הבא. אין להם חלק לא בעולם הזה, הם מכו אותם ולא עולם הבא. איך אפשר להגיד על הנשמות האלו שזה נשמות קדושות ביותר, לפי הקבלה? אלא, רבנו ארי מסביר כזה דבר. הנשמות שיצאו לאדם הראשון באותה 130 שנה שהוא פרש משתו, זה נשמות שבאה זכר בלי נקבה. נשמה שבאה זכר בלי נקבה, זה נשמה שבאה ממקור הדעת בלבד. והדעת זה המקום הגבוה ביותר. לכן רבנו ארי כותב בשער יחזקאל, שהדבר החמור ביותר זה לעשות זרע לבטלה בידיים. כי כשאדם מושך זרע לבטלה בידיים שלו, הוא מושך נשמות קדושות ביותר ממקור הדעת. הטיפול של הדעת זה הדבר החמור ביותר שיכול להיות על פי הקבלה. למשוך נשמות מהדעת זה המקום הכי גבוה שיש ביהדות. הדבר הכי גבוה שיש. ולכן, כשאדם בעצם בא וחוזר לעולם הזה, אז הנשמה שלו קשה לה לשמור על הברית. בחורה אותו דבר פרוצה, מחטיאה את הרבים, קשה לה מאוד. למה? כי יש לה נשמה קדושה ביותר, יש לך נשמה קדושה ביותר. אבל אם אתה תחזור בתשובה, אז ישתבח שמו לעד, לא רק שאתה תהיה בעל תשובה, אלא מה תעשה? תגיע למדרגות גבוהות ביותר. וזה רבותיי זכה אלעזר בן דורדיה ביום סוף ימיו, להיקרא בשם רבי. למה? כי בגלגול הקודם שלו כבר היה חונן כהן גדול. רק מה הוא היה צריך לעשות? לבוא לתקן מה שהוא סיים ברשעות בגלגול הקודם שלו. כך בן אדם ייתכן שהוא בא לעולם הזה. באת לעולם הזה, רשע, מרושע, חוטא, כל החיים שלך, או באמצע החיים שלך, זהו, יש לך הרהורי תשובה, מהשמיים מקבלים אותך, תחזור בתשובה, תעצור את הכל. אבל למה חטאתי, פגמתי, זה בגלגול הקודם שלך כבר היית ככה. הקדוש ברוך הוא נותן לך צ'אנס, תעצור את הכל. תחזור בתשובה באמת לאבא שבשמיים. אם תזכה ותהיה חכם, תעצור את הכל. איי, אבל 30 שנה, 40 שנה, אין כלום. ביום שאדם חוזר בתשובה, אומר הרמב״ם, הלכה למעשה. אפילו הוא עשה כל ימיו, לא האמצע, כל ימיו. עשה תשובה באחרונה, אין מזכיר לו שם ראשון. איי, לפי הקבלה, זה עוד יותר חיזוק. באת לתקן משהו בגלגול הקודם שלך, לכן נתנו לך את כל הדבר הזה. איך מחפרים, איך מתקנים, זה עוד דבר שיש בזה אריכות שלמה, אבל אתה יכול לחזור בתשובה בכל רגע. וזה לא אומר שמה, אם חטאת גם בגלגול הזה, וגם בגלגול הקודם שלך בסוף ימיך, אין לך תקנה. כי הנה, יוחנן כהן גדול חטא בסוף ימיו, הוא היה צדיק 80 שנה. 80 שנה יוחנן כהן גדול. מת ברשות, נתנו לו צ'אנס. למה? אי אפשר לשכוח את כל מה שהוא עשה. אז הקדוש ברוך הוא נותן לך צ'אנס. גם אם היית רשע, מרושע, תחזור בתשובה עכשיו. מי יודע, אולי יש לך נשמה קדושה ביותר, נשמה של צדיק, נשמה של תנא, מאיפה אנחנו יודעים? מי יודע מה זה הנשמה שלך? אז כל בן אדם יכול לחזור בתשובה כל ימי חייו. לא משנה איפה הוא הגיע, לאיזה מדרגה הוא הגיע, יכול לחזור בתשובה.